הופה, איזה חרמונה שרה. כן, זה חרמוני שם. ואיתו נראה התחרבנת. חזק. רגע, עכשיו תגיד את זה לאיתי. איתי, קח שמע. אליקו, where are you? אח שלי, נזיין אותם בתחת חזק, אח שלי. דופקר יעמיד לו על שלופ, יא תותח. אחורי, בוא. תוריד נעליים שרחמו עלינו. במסדרון מאחורה, בוא. במסדרון. מה זה מסדרון? באחורית, בוא, הנה. אני גרתי בבית רק חדר אחד. אפילו חדר לא היה. טוב, תפרוק, ביי. תן לו לפרוק, מה אתה עושה? יא בן שרמוטה, כוש של האימא שלך. וואלה, כפרתי אותו, דפקתי לו מדרון. צא תתקלח. המקלחת לא עובדה. אדוני עצור בצד. יאללה, שיכניסו אותו כבר. זה הגודש וכוסימה שלו, זה ה... אבל אם אתה רוצה אני יכול להשיב לנו טרנסים. יא בן שרמוטה. שמתי וסט בטעות, שמתי וסט. ברוך, פאק, זה ספר שלא תורה, זה הרד צוץ, אח שלי, זה היום אחד היה ירד קוקסינל. הם מביאים פיצה. למה הם מביאים פיצה? לענות לך? מה? אני מזמין פיצה באמת, יא מטומטם, לא סיט.